אחד מוכר פיצוחים, יש לו עגלה מול הבנק. פתאום בא שכן שלו, שלום, אדון משה, מה שלומך? ברוך השם, מה קורה שאתה שואל לשלומי? לא, שהרבה זמן לא ראיתי אותך. מה העניינים? ישראל ילדים, הכל בסדר? ברוך השם, הכל בסדר. אתה שואל סימן שאתה צריך משהו. אני אגיד לך, לא הספקתי, בנק סגר, תעשי טובה, 200 שקל, עד מחר בבוקר. הבנק יפתח, אני אחזיר לך. הפרסי מוציא חבילה כסף, אומר לו, תראה, כסף, ברוך השם, יש. מחזיר לכיס. אבל, יש בעיה. אומר לו, מה, אתה לא שומך עליי? שכנים, דלת מול דלת, מחר על הבוקר? לא זה הבעיה. הבעיה, יש לי חוזה עם בנק. הם לא מוכרים גרעינים, אני לא נותן הלוואות.